שלום רב לכם. אורח מחוץ לזמן היום הוא נשיא מכללת אפקה, המכללה האקדמית להנדסה, ומומחה בתחום עיבוד הדיבור, זיהוי הדיבור, שכן במגוון תפקידים בתעשיית הייטק, בין היתר, כסמנכ"ל פיתוח טכנולוגיה וכסמנכ"ל פיתוח עסקי, ובעל תואר ראשון, שני ושלישי בהנדסת חשמל ומחשבים מאוניברסיטת בן גוריון, ששימש מנכ"ל חברת NSC, המפתחת מוצרי זיהוי דיבור. הוא כיהן גם כיושב ראש הוועד המנהל של אייסף, הקרן הבינלאומית לחינוך, וייסד את המרכז לעיבוד שפה במכללת אפקה ועמד בראשה. הוא גם עמד בראש המחלקה להנדסת חשמל במכללה הזאת, והוא נבחר להיות בין 20 האנשים המשפיעים בתחום ההייטק של אתר טלקום ניוז בשנה שעברה. שלום, פרופסור עמי מויאל. שלום לך ולצופים. מה זה עיבוד או זיהוי דיבור? אוקיי, אז קודם כל בהנדסת חשמל ובמדעי המחשב יש תחום קלאסי שנקרא עיבוד אותות. מטרתו למצות מידע מתוך אותות שונים. אחד מאותות זה אותו דיבור. כשאני ואתה מדברים עכשיו, המוח שלך עובד בריל טיים, מבין מה אני אומר, מזהה את הרגש, את השפה. אנחנו מנסים להקנות את אותם היכולות למחשב או לרובוט, כדי שבעתיד אנחנו נוכל לדבר עם רובוטים, כדי שאנחנו מדברים אחד עם השני. אבל איך זה עובד? איך יכול מחשב לזהות תוכן בדיבור? אתה מדבר אפילו על זיהוי של רגשות. נכון. איך? אז ככה, בוא נראה איך ילד לומד שפה. בגיל מאוד צעיר הוא שומע מילה מסוימת הרבה מאוד פעמים, עד שהוא לומד את המילה הזאת, ואז הוא לומד אוסף של מילים. בטכנולוגיות המאוד מתקדמות היום, שנקראות לימוד מכונה, אם אתה נותן למחשב דאטאבייס גדול של מאות שעות של דיבור, כשכתוב למחשב על כל הקלטה של כל מה באמת נאמר, האלגוריתמיקה לומדת לבד את השפה. לבד? לבד את השפה אחרת. אני יכול להגיד לך שבאפקה אנחנו כבר מזה 5 שנים מתמודדים בתחרויות בינלאומיות של משרד ההגנה האמריקאי, תחרויות מאוד יפות למוסדות אקדמיים. היעד שלהם היה להוריד את זמן הלימוד השפה על ידי מחשב משלושה חודשים לשבוע. בתחרות האחרונה המחשב שלנו למד וייטנאמית בשבוע, וזה יהיה אחרי שבוע לא רע בכלל, כן? מה זאת אומרת זיהה? הוא ידע לתרגם? המובן זיהוי זה למעשה האמרה מדיבור לטקסט. אתה מדבר למיקרופון ואתה רואה את הטקסט יוצא כתוב. על המסך. כתוב, כן. שונה מהבנה. כי אחרי שיש את הטקסט... הוא לא כותב את זה בסקריפט וייטנאמי, הוא כותב את זה ב... לא, הוא בהחלט יכול לכתוב את זה בווייטנאמית, בלי שום בעיה. זה כבר התרגום מהצלילים הפונטיים לווייטנאמי, הוא יכול לכתוב את זה בכל שפה. אבל אין לכם פה את הבעיה שהרי יש רפרטואר קבוע וסופי של קולות, מה שנקרא נכון. בלשון המקצועית פונמות. נכון. יש רפרטואר סופי של מילים. נכון. אבל יש רפרטואר אין סופי של משפטים. נכון. אז בוא נתחיל, אני מאוד שמח על ההבחנה הזאת, זה נראה שהדיון יהיה מקצועי. זה נכון שזה מתחיל מסט של פונמות. בכל שפה יש כמה עשרות פונמות שהם הצלילים הבסיסיים של השפה. הקולות, כן. הקולות. ועל סמך הפונמות האלה אפשר להגדיר מילים שונות. הבעיה היא קצת יותר מורכבת ממה שאמרת, כי הדור הצעיר היום ממציא מילים חדשות לבקרים. אז המילון די משתנה, ואז אוסף המשפטים הוא באמת אינסופי. אבל אם אתה מצליח למדל בעזרת המחשב את אוסף הצלילים הבסיסיים, אתה יכול להרכיב ממנו כל מילה שאתה רוצה, יש לך מילון מילים שאתה יכול להתקן אותו, את אוסף המשפטים המחשב די לומד לבד. אתה נותן לך... אבל האוסף הזה הרי הוא אינסופי. הוא אינסופי, אבל אתה... הרי כל משפט שאני אומר לך ואתה אומר לי, אף אחד מאיתנו כנראה לא אמר את המשפט הזה אף פעם אני קודם. אני מסכים איתך. ובכל זאת אני מבין אותך ואתה מבין אותי. אני מסכים איתך לחלוטין. יש משהו שאתה מכיר מעברך שנקרא מודל לשוני, שנותן את ההסתברויות מעבר בין המילים. אם אתה נותן למחשב, בנוסף להקלטות של הדיבור, גם כמות טקסטים ענקית, הוא משרך את אותו מודל לשוני מתוך הטקסטים. הוא לומד לבד. תשמע, אני שואל אבל לך... הוא לא 100% זיהוי. הוא... כמו שאדם, אדם לאדם, גם אנחנו לא מזהים באופן מלא, גם למחשב יש גיאות. לא, אני שואל אותך את השאלות האלה, כי הבעיה שלי להבין היא, האם המחשב, אני מבין שהמחשב יכול לזהות קולות, יכול לזהות מילים, והבעיה אם הוא יכול לזהות משפטים שלמים. כי כל זה, אני שואל אותך, כי בעצם ההתפתחות של
מה שנקרא הדקדוק הגנרטיבי, שהתחילה עוד באמצע שנות ה-50 של המאה שעברה, היא נבעה מזה, ההתפתחות הזאת, התחילה בכלל מהמחשבה לייצר מחשב שיוכל לתרגם משפה לשפה, ואז מיד נתקלו בבעיה הראשונה, נכון. שהמחשב יכול לתרגם מילים, נכון. אבל איך הוא יזהה ויתרגם נכון משפטים שלמים? אז פה זאת ההתפתחות הטכנולוגית המאוד משמעותית שקרתה בשנים האחרונות. פעם באמת ניסינו, המדענים בתחום, למדל את כל אוסף המשפטים האפשריים על ידי תחביר או גרמר. אבל אמרנו שאין אוסף כזה. ואז כל משפט שלא היה מיוצג על ידי הגרמר הזה, למעשה לא היה, המערכת לא הייתה מצליחה לזהות אותו. אבל היום אנחנו במודל אחר לחלוטין. שהוא? ביג דאטה ומשין לרנינג, שני בזים שרווחים היום בשוק ההייטק. ביג דאטה זה אומר שהמחשב יכול לטפל בכמות עצומה של דאטה. תאר לך שאתה נותן למנוע הזה דיבור את כל הטקסטים שמסתובבים באינטרנט. אז הוא יחסה 99% מהמשפטים האפשריים. שניים, למידת מכונה, מחשוב משמעותי, הרבה מאוד זיכרון, זמין לכולם. המחשב יכול לאבד כמויות עצומות של דאטה על ידי לימוד מכונה. ואז אני מוסיף את הנקודה האחרונה, יש משהו שנקרא DNN, Deep Neural Network, טכנולוגיה של השנים האחרונות, שמנסה לדמות את אופן העבודה של המוח האנושי. אתה צודק לחלוטין, אי אפשר למדל את כל אוסף המשפטים האפשרי, מה גם שהילדים ממציאים משפטים. הילדים בכלל מדברים לא לפי חוקי השפה. יש חוקים של השפה, הם בכלל מדברים לא לפי חוקי השפה. זה חוקים שאחרים, אבל זה חוקים. אז המערכת לומדת כל הזמן. כל הזמן לומדת. אז קודם כל היא צריכה ללמוד על סמך דאטאבייס ענק, ואחרי זה כל הזמן כשהיא באינטראקציה איתך, היא כל הזמן לומדת. אינטליגנציה מלאכותית. זה אותי די מדהים הדבר הזה. איך בכלל הגעת לעסוק בטכנולוגיה הזאת? אתה יודע, רוב הדברים המשמעותיים בחיים קורים במקרה, נכון? אז הייתי בסוף שנה ג' באוניברסיטת בן גוריון, לפני כ-30 שנה, והיה צריך לבחור פרויקט גמר. ואז שמעתי הרצאה מאוד מעניינת של אחד מאנשי הסגל, פרופסור אילן שלום, שאחרי זה עוד הנחה אותי בפרויקט גמר. נשבטתי בקסמו של התחום. מאז אני איזוי דיבור. אני כבר יותר מ-25 שנה עוסק בתחום, עוקב ההתפתחויות, ונהנה מאוד, אני מודה. ואיך הפכה מכללת אפקה שאתה עומד בראשה ל... אני יודע, בירת המחקר בתחום עיבוד וזיהוי דיבור. אוקיי, נורא נעים לשמוע כאלה סופרלטיבים על המכללה, אבל תראי, אני הייתי בתעשיית ההייטק 15 שנים, עסקתי בזיהוי דיבור, והיה לי חלום. חשבתי שכדאי למסד ברמה הלאומית במדינת ישראל מרכז מו"פ שיהיה מקור ידע בתחום של זיהוי דיבור. מו"פ זאת אומרת מחקר ופיתוח. מרכז ופיתוח, סליחה, כן. ולפני 7 שנים באמת ייסדנו באפקה מרכז שהתחיל משני אנשים, אני ושותפה שלי למחקר, פרופסור ורד אהרונסון, שדרך אגב עוסקת בזיהוי רגשות. והיום המרכז הזה מונה 10 אנשים במשרה מלאה, 5 אנשי סגל, וכל שנה יש 4-5 סטודנטים, קבוצה של 20 איש, שיש לה הכנסות ממקורות מימון, בעיקר התעשייה, אבל גם הפעת, משרד הביטחון, וגם גרנטים קלאסיים של אקדמיה, ויש לנו מנוע זיהוי דיבור משלנו, שכל הזמן הולך ומתפתח, ובתחרויות בינלאומיות, הביצועים שלו לא רואים בכלל. עכשיו, אני יכול אולי לנסות להבין שהמחשב הזה ששומע את הדיבור של בני האדם, יכול לזהות תוכן. כן. איך הוא מזהה רגשות? אוקיי, בעיה קצת יותר מורכבת, אבל אתה מצליח לזהות 2-3 רגשות עיקריים כשאתה מדבר עם מישהו, כשהוא כועס, כשהוא עצבני, כשהוא לחוץ, משהו בפרוססינג אצלך בראש נעשה באופן אוטומטי, אנחנו מנסים לחכות אותו, לא בהצלחה גדולה. יש, לא בהצלחה גדולה, אני מודה. אבל יש 3-4 רגשות עיקריים שמחקרים בעולם מצליחים לזהות. עכשיו תראה, זה שונה מזיהוי דיבור, כי בזיהוי דיבור אתה ממש צריך לזהות כל מילה, ואורך של מילה הוא בערך 1/10 שנייה, 2/10 של שנייה, וזה מתחלף כל הזמן. רגש, יש לך... אנחנו אומרים שבדיבור רגיל יש, נגיד, משהו כמו 60 מילה בדקה. נכון, 10 מילים בדקה. אבל רגש, יש לך קצת יותר זמן כדי לשפוט אותו. תחשוב על לייט דיטקטור, מנסים לעשות לייט דיטקטור, לנסות לזהות אם בן אדם משקר כן או לא. מכונת אמת. כן, מכונת אמת. אבל זה עובד על לחץ דם והזעה ודברים כאלה. אז אפשר להפעיל את זה גם על דיבור, רק ככה הביצועים יהיו אחרים. כרגע הם קצת יותר פחותים. תחשוב, יש היום זיהוי ביומטרי על סמך דיבור.
אתה, במקום מפתח, בוא נסתכל על העתיד. המכונית שלך תהיה קילס, ללא מפתח. אתה תדבר למכונית, היא תגיד לך שלום, אהרון. כן, אבל זה מזהה את איזה טון, זה מזהה... זה מזהה את המאפיינים של הדיבור של הבן אדם הספציפי. זה נקרא זיהוי דובר, טכנולוגיה נוספת. אבל זה לא מזהה רגשות ותוכן. נכון, אז תראה, כל התחום הזה, בין אם הוא זיהוי דיבור, בין אם הוא זיהוי רגש, ובין אם הוא זיהוי דובר, בנוי על אותה תשתית טכנולוגית. אתה צריך מספיק חזרות כדי לייצג תופעה מסוימת. תן לי 100 איש שכולם לחוצים, תן לי 100 איש שכולם מאוהבים, ותן לי 100 איש שכולם כועסים. אנחנו נאמן את המודלים שלנו, ואנחנו נוכל להבחין בוודאות לא רע איזה אחד משלושת הרגשות. חוץ לזה, אל תשכח, אתה יודע, זה לא לטיס מטוס. זה 90% זיהוי, זה גם בסדר. המערכות האלה יכולות לחיות עם איזשהו אחוז שגיאה סביר. הרבה פעמים המערכות האלה הן גם מערכות תומכות החלטה. בוא נסתכל רגע לתחום הרפואי, ונחלום קצת. רגע, שנייה, לפני שנגיע לתחום הרפואי, אתה קודם ככה בסוגריים, תוך כדי דיבור, הזכרת את משרד הביטחון. כן. מזה אני מבין שאתם גם עובדים בשיתוף פעולה עם משרד הביטחון. כן, זה גלוי, זה כתוב באינטרנט, מפאת... אבל כאן מתבקשת השאלה, איך משתמשים בטכנולוגיה הזאת שאנחנו מדברים עליה, לצרכים ביטחוניים? אז אני אדבר על מה שכתוב בעיתונות ומה שכולם יודעים. על מה שמותר לך להגיד. על מה שאני יכול לדבר, כן. אני חושב שכל מי שעוקב אחרי עיתונות בשנתיים האחרונות, נחשף לכמות האזנות שמבוצעת על ידי ארגוני הביון האמריקאים. אני חושב, אם אני זוכר נכון, הם דיברו על זה שרק בספרד הם הקליטו בחודש אחד 60 מיליון שעות. זה היקף מידע עצום. הוא לא ניתן בכלל להאזנה אנושית. תחשוב כמה אנשים צריכים לשמוע את כל הדאטה הזה, והם מאזינים לפי העיתונות, ברוך השם, בכל העולם, כן? ואז תחשוב על פתרון שבו אתה לוקח חוות שרתים עצומה, מכניס את כל הדיבור המוקלט, ומסמן את המילים שמעניינות אותך. היום מעניינות אותך 20 מילים האלה, היום אחרי צהריים יכולות לעניין אותך מילים אחרות. פיגוע, פצצה, דאעש. כן, גם החבר'ה האלה משתמשים במילות כיסוי, אז זה כבר תפקיד המודיעין להגיד באיזה מילים רוצים לחפש. אתה יכול לנתח כמות עצומה של שיחות, ומתוכה לשלוף בדיוק את השיחות שראויות להישמע. זאת אומרת, זה יותר המשפח המודיעיני. אם יש לך 100 אנשים ששומעים שיחות, אתה פשוט תשים להם את השיחות שיש הסתברות גבוהה, שיש בהם מידע שראוי להישמע. בתחום המודיעיני גם, אם יש לך הקלטה של טרוריסט, ששמעת אותו פעם אחת, יש לך הקלטה של שנייה וחצי. אתה מאמן מודל, ואתה מריץ את אותו מודל על כל מיליוני השעות האלה שדיברנו, אתה יכול למצוא את השיחות שבהם הוא דיבר. אותו טרוריסט שמחפשים אותו. אותו טרוריסט, רק שאתה צריך, יש לי הקלטה שלו של לפחות כמה שניות טובות. כן? ואז אתה יכול... או לחפש אדם ספציפי, או לחפש תוכן ספציפי, או אפילו לשלב ביניהם. תן לי את כל השיחות שבהם דיבר דובר X ואמר את המילה Y ביחד עם המילה Z. זאת אומרת שבאמצעות הטכנולוגיה שלכם, אני מניח שהבנתי אותך נכון, שגורם מודיעין כזה או אחר יכול לזהות טרוריסטים שמתכוונים לבצע פיגועים. כן, זה השימוש העיקרי שארגוני ביון בעולם עושים בטכנולוגיות של עיבוד דיבור, כן. אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל אני התראה הפעם הראשונה שדאש קרטו את הראש לבחור האנגלי. לבחור האנגלי, נכון. ואז פה התראיינתי בערוץ אחד, אם אני זוכר נכון, ויום אחרי זה ארגוני המודיעין האנגלים אמרו שהם זיהו את הבן אדם. אני מניח שזה על סמך עיבוד. זיהו אותו על סמך הטכנולוגיה הזאת? אני מניח שהם עשו שימוש באימון. כל מה שהיה להם זה הקלטה של הטרוריסט. של הבן אדם הזה. עם האקסנט שלו. כן, הקליט את עצמו. כן, הוא הקליט את עצמו. אני מניח שזה מה שעשו שימוש, או לפחות שזה עזר. זאת ההנחה שלי. עכשיו, התחלת להגיד רפואה, אבל אני מניח שהטכנולוגיה הזאת יש בה שימושים לא רק לענייני ביטחון, אלא גם לתחומים אחרים. כן, הביטחון דווקא זה השימוש לא העיקרי. בוא נסתכל באופן רחב. לטכנולוגיה של עיבוד דיבור, בעיקר זה דיבור, שני שימושים מרכזיים. אחד לתקשורת אדם מכונה, והשנייה לניתוח של דאטה. תכף נדבר על ניתוח של דאטה. תקשורת אדם מכונה, האולטימייט גול, כמו שאני ואתה מדברים, יום אחד יהיה לך רובוט בבית, ואתה תדבר איתו
כמו שאתה מדבר איתי עכשיו. הוא גם יענה לי. הוא יענה לך, הוא בוודאי יענה לך. הם יודעים לענות מאוד יפה, והוא גם יגיד לך... הוא יענה לי בדיבור? הוא יענה... לא, יענה לך בדיבור. קודם כל, הרובוט ילך לקראת הנקודה שבה אתה תסתכל עליו, הוא ייראה כמו בן אדם אנושי. איך תעשו את זה בסינית עם שבעה טונים, שכל טון משנה משמעות? אני רואה שאני מדבר עם בן אדם שמבין, אז יש בטכנולוגיה של זה דיבור, גם דיסציפלינה שמטפלת בשפות טונליות. בשפות טונליות. יש מספר שפות שהן טונליות. אבל שוב, אתה צריך הרבה דאטה, ואתה נותן למערכת ללמוד לבד. העסק הזה השתנה. אז אם אני חוזר לשאלת המאקרו שלך... אז דיבור אדם, זאת אומרת, אני והרובוט ואני, נוכל לנהל בינינו שיחה. על כל נושא שבעולם. מה שאתה רוצה, כן. ותחשוב על ההשלכות המאוד משמעותיות של זה. אני אקח אותך קצת... זה עוד לא קורה היום, אגב. לא, זה עוד לא קורה, אבל זה בדרך. אם אני מסיר מעצמי את הטיים לימט, עוד שנה, עוד חמש, או עשר, זה בדרך לשם. בוא ניקח את זה קצת יותר גבוה. נגיד שאתה יפני, ואני ישראלי שמדבר עברית. והיום אנחנו צריכים להשתמש במילונים או כל מיני כלי עזר. אני מניח שיום אחד יהיה אייפון על השולחן או מכשיר יותר קטן או אחר. אתה תדבר ביפנית, המערכת תתרגם בריל טיים לעברית. אני אשמע בעברית, אני אדבר בעברית. ואני אשמע את זה ביפנית. ואנחנו ננהל שיחה בריל טיים עם איזה... אני מאמין שזה יהיה על הסלולר. הסלולר יהיה מוכן על השולחן. המקצוע הזה של מתורגמן או תרגום סימולטני יובד מן העולם. כמו עוד הרבה מקצועות, אם תרצה נוכל לדבר על זה. אז זה דבר אחד, דיבור או תקשורת בין אדם למכונה. נכון, אבל בוא נחשוב על זה קצת יותר. אתה תדבר בבית, לטלוויזיה, למיקרו, למחשב הביתי. תן להם הוראות מה לעשות. אתה מדבר והם עושים. יהיה לך רובוט בבית, אתה תגיד לו מה אתה רוצה שהוא יעשה, הוא יעשה בייביסיטר לילדים, הוא יעזור בשיעורים לילדים, הוא יהיה מקור ידע. המכונית שלך, אתה תדבר למכונית. מדברים עכשיו על מכונית אוטונומית. שתיסע לבד. שתיסע, אתה תדבר איתה קצת בבוקר על איזה מסלולים לנסוע, ואז היא תיסע לבד. אז יהיה בית חכם, יהיה מכונית חכמה, והרבה מאוד מקצועות באמת ילכו לאיבוד. כי תחשוב על מרכזי שירות לקוחות. קול סנטרס, יש הרבה מאוד טלפנים שונים. אפשר בהחלט לעשות... גם היום אתה כבר מדבר עם מכונות. נכון, היום גם אתה מדבר עם מכונות. לא תמיד הן מקשיבות, אבל זה בסדר. ומה זה התחום השני? תראה, התחום השני אני קורא לו עולם החיפוש. תת קבוצה שלו זו העולם הביטחוני, אבל בוא נסתכל מה גוגל עשתה לעולם הטקסט. אתה היום יכול להיכנס לגוגל, לשים מילת חיפוש, ואתה תקבל תוצאות שהם איפה המילה הזאת הופיעה בטקסטים בכל העולם. בשנים האחרונות עולם האינטרנט גדוש בווידאו. אז בוא נראה שאילתת חיפוש שאני רוצה לחפש. תן לי, אני אומר למחשב שלי, תן לי את כל סרטוני הווידאו שאהרון ברנע דיבר על מכללת הפקה, והאינטונציה שלו הייתה חיובית. ואני אביא לך את כל הסרטונים, ואתה לפעמים מדבר חצי שעה, אני אעשה לך פינפוינט, בדיוק לנקודה שאמרת את המילה הפקה, ואני אזהה את האינטונציה. אז זה חיפוש באינטרנט, זה חיפוש במאגרים קוליים, בארגונים, בכל מקום שיהיה מאגר גדול. שם אפשר לחפש. בדיבור. בדיבור. הכניסה שלך תוכל להיות בדיבור, ואתה תוכל לחפש על תכנים של דיבור. ואיך זה יעזור ברפואה? בוא נדבר על החלום. על החלום ואז נדבר על הסטפים, כי זה משהו בתחילת דרכו. חלום שלי לפחות. אתה תדבר בסלולר, אתה תנהל את השיחות הרגילות שלך בסלולר, ויהיה לך גשש קטן, שהוא אפליקציה שרצה על הסלולר, וכל הזמן עושה מוניטורינג לקול שלך, ואם היא מזהה בהסתברות מסוימת שיש לך איזושהי בעיה רפואית, היא תיתן אלרט. כל בעיה רפואית שיכולה להשפיע על הקול שלך, מתהליך הריאות עד חסימות, אני לא רופא, כן, אבל אני מהשיחות שלנו הרופאים. אם כואב לי הבטן, כואבת לי. זה משפיע לך על הקול. מסתבר גם שמחלות יותר קשות, כמו אלצהיימר, פוגעות בקול, אז יהיו לזה שני שימושים מרכזיים. אחד ברמת זיהוי מחלה, שניים, כשכבר יודעים שאתה חולה בתי אבות, אתה מתקשר מהבית אבות למרכז שירות או דברים בסגנון, יהיה מוניטורינג קבוע של ההתפתחות של המחלה שלך, וזה יוכל לעלות אלרט. יש שיפור פה, יש הרעה, יש כל מיני מחלות שיש בהן פאזה של התקדמות. אז אפשר יהיה לעשות מוניטורינג. אז זה החלום. איפה אנחנו היום? זה איפה? תחום. זה תחום שנמצא בראשית דרכו. אנחנו באפקה, מעניין אותנו מאוד התחום הזה, וזיהינו אותו כתחום מתפתח. אנחנו כבר שנתיים עושים כנס שנקרא עיבוד דיבור בתחום הרפואי. מגיעים יותר מ-100 איש, מחציתם מהנדסים וחוקרים בתחום של עיבוד דיבור, ומחציתם רופאים. ואנחנו מתחילים לדבר, והרופא אומר לנו, אני שומע בקול שלו שיש לו ככה וככה. בוא ניקח את זה, וננסה לשים את זה על המחשב, כדי שתהיה מכונה אינטליגנטית שתגיד, לא תחליף את הרופא. אני קורא לזה מערכת תומכת החלטה. שתעזור לרופא בדיאגנוזות, או לפחות, אני חושב ש...
ביטוחים או סוכני ביטוח או ארגוני ביטוח יהיה להם מאוד מאוד מעניין, כי הם ידעו ממש מראש אם יש פוטנציאל למחלה, אז ברמה הלאומית החברתית יהיה לזה מאוד משמעות. אבל כאמור זה תחום שהוא בתחילת דרכו, הוא מחייב מחקר משמעותי. הבנתי. אבל עכשיו, הוא מרתק. אתה אמרת עכשיו רמה לאומית וחברתית. אז פה יש לי איזה בעיה, כי המחשבים האלה שלכם, האם אתם, כשאתם מפתחים את כל התוכנות, הפיתוחים האלה, אתם חושבים גם על ההשלכות החברתיות של יחסי אדם מחשב או יחסי אדם רובוט? הרי יש כאן סוגיות אתיות חדשות שעוד לא דנו בהם אף פעם, כי זה לא היה אף פעם קודם. נכון. ואני חושב שהדיון בהם, קודם כל הנקודה מצוינת. שתיים, אנחנו טכנולוגים. אז אני יכול להביע את דעתי האישית על הסוגיות החברתיות, הלאומיות, האתיות, אבל זה לא איזשהו מחקר מבוסס. אנחנו נותנים את דעתנו, תשמע, במיוחד בעידן שבו אני... אתה הרי מדבר איתי על משהו שהמחשב, הרובוט הזה יהפוך ליותר ויותר אנושי. אנושי, כן. וזו פה הבעיה. בוא נגזים קצת, אתה תלך ברחוב, אני לא רוצה לקבוע, לא עשור, לא רוצה לקבוע זמן, אבל אני מאמין שיום אחד בעתיד, אתה תלך ברחוב, אתה תראה דמות, ויהיה לך קשה מאוד להחליט אם זה רובוט או לא רובוט. הוא יהיה כמוך, לבוש, עניבה, שיער, גבות, יש... לי זה כבר לא יקרה, אולי הנכדים שלי. אפשר לראות סרטונים ביוטיוב, יש רובוטים שממש נראים כמו אנשים. נכון, אז יש לזה השפעה מאוד מאוד מהותית. בראש ובראשונה, קודם כל, אני חושב שיש שינוי מאוד מהותי בשוק התעסוקה. האינטליגנציה המלאכותית והרובוטיקה ישנו את מקצועות העתיד. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל חוקרים בתחום העתיד אומרים את שני הדברים הבאים. בעשור הקרוב, 60% מהמקצועות יעברו שינוי משמעותי עד כדי העלמותם. ומחקר אחר אומר שכ-50% מהתלמידים שלומדים היום בכיתה א' יעבדו במקצועות שאנחנו אפילו לא יודעים להצביע עליהם היום. מה עם המקצועות? לא יודעים להצביע מה המקצועות. ותחשוב, אני מוסד אקדמי, אז מה אני צריך להכשיר בדיוק את החבר'ה הצעירים? אז בטיים פריים, בזמן של עשור או שני עשורים, שוק התעסוקה יעבור שינוי מאוד מאוד משמעותי, כתוצאה מכל השינויים הטכנולוגיים האלה. עכשיו, תהיה לזה, חייבת להיות לזה השפעה, על התפקיד של המוסדות האקדמיים. אנחנו לא יכולים... של בתי הספר אפילו. וזה הנקסט, זה המשפט הבא שלי. ושל מערכת החינוך. מערכת החינוך תהיה חייבת להשתנות. הרי יש לנו תפקיד גם למערכת החינוך וגם לאקדמיה, להכשיר את ההון האנושי של החברה. עתידי, כן. השוק התעסוקה משתנה, ברמה הלאומית חברתית הכל משתנה. באיזשהו תהליך של reverse engineering נצטרך לגזור לעצמנו שינוי. אז אנחנו באפקה, אותי באופן אישי ובאפקה זה סופר מעניין אותנו. אנחנו חושבים, אני במיוחד בא מהתעשייה, אז אני נורא צבוע בעניין הזה. אנחנו חושבים שהיום מהנדסים זה לא רק ידע. היום מהנדסים זה לא רק מתמטיקה ומדעים. אלא? אני מאוד מאמין בנושא שנקרא כישורים רכים. הייתי סמנכ"ל פיתוח, הייתי מנכ"ל. מה זה כישורים רכים? כישורים רכים זה השם המקובל, אבל בוא נפרוט אותו. לאמונתי, לא יכול להיות היום מהנדס שלא יודע להציג. שלא יודע לדבר, שלא יודע לתקשר עם הקולגות שלו. שאתה אומר לא יודע להציג מה הוא, צריך להיות סוג של שחקן? לא שחקן, אבל פרזנטציה טובה, elevator pitch, להעביר מסר מרכזי. אני יכול לצטט מחקר שהיה בארצות הברית. שאלו יותר מ-1,600 בכירים בחברות. תדרגו בבקשה את הכישורים של המהנדסים שאתם רוצים שיהיו אצל המהנדסים אצלכם בחברה. מספר אחד, effective communication skills, תקשורת אפקטיבית, ידע במקום השלישי. העולם משתנה, הצרכים של שוק התעסוקה משתנים, אנחנו באקדמיה חייבים לתת להם את הכלים האלה. אז כישורים רכים זה יכולת ללמוד לבד, הידע משתנה. אנחנו המרצים כבר לא מקור הידע בלעדי, הוא נמצא בחוץ. הסטודנטים צריכים לדעת ללמוד לבד. ללמוד איפה למצוא את הידע. קודם כל ללמוד איפה למצוא את הידע, אבל אחרי זה כשיש ידע חדש, הם צריכים ללמוד אותו. אנחנו לא יכולים ללמד אותם הכל. הידע משתנה כל הזמן. ואין מה לעשות, התקופה שאנחנו המהנדסים היינו בפינה של החדר עם המחשב, עם המשקפיים, מנותקים מהסביבה, היא פשוט נעלמה. היום כל הפרויקטים הגדולים זה צוותי פיתוח מולטי-דיסציפלינריים. אני בתעשייה עבדתי עם פסיכולוגים, עם מומחים לתקשורת אדם מכונה. אתה יודע, אני מפתח טכנולוגיה שזה דיבור, אבל היה לידי מעצב. שיתפתי פעולה עם מעצב, איך האפליקציה תיראה, ושיתפתי פעולה עם בלשנים, ושיתפתי פעולה עם פסיכולוגים. אז הצוותות הם מולטי-דיסציפלינריים, המהנדסים צריכים לדעת לעבוד עם אנשי מקצוע אחרים, כן? תגיד, עכשיו, אין שום סיכוי או סכנה אפילו, שהטכנולוגיה הזאת של זיהוי באמצעות דיבור תפגע בפרטיותו של אדם?
תראה, הסכנה קיימת. כמו כל התקדמות טכנולוגית משמעותית, יש לה שני צדדים. אני יכול להגיד לך שלא מזמן התראיינתי ברדיו, והנושא היה בובות שמחוברות לאינטרנט. אתה קונה לתומך בובה לילדה או לנכדה, הבובה מחוברת לאינטרנט, מסתבר שהאקר דרך האינטרנט יכול להקליט ולשמוע כל מה שעוד לחץ לך בבית. נחזור רגע לשוק הביטחוני. הקלטת השיחות, אם היא מסיבית, והיא נעשה בשימוש על ידי ממשלות, נניח, לא דמוקרטיות, לצורך מעקב אחרי התושבים, בהחלט יכול להיות לזה שימוש ברמה של החדירה לפרטיות. אז יש פה סכנה. יש פה סכנה, הכל בידי המשתמש, בהחלט. נותרה לנו עוד דקה אחת. אתה יכול להצביע על כיוונים טכנולוגיים חדשים, שאנחנו צפויים עוד לראות בנוסף לאיזה הדיבור הזה, בתחום הזה של אינטליגנציה מלאכותית? תראי, אני חושב שוב, אני צבוע, אבל זו דעתי. אני חושב שבשנתיים, שלוש האחרונות, השילוב של כוח מחשוב, השילוב של כמויות דאטה עצומות, השילוב של יכולת למידה עמוקה שמדמה את המוח האנושי, הכל ביחד מאפשר לנו היום לבנות מערכות אינטליגנטיות מסביבנו. רמת האינטליגנציה של המערכות מסביבנו פשוט תלך ותגדל, תלך ותגבר. היא תשנה את שוק התעסוקה, אבל היא תשנה את החיים שלנו באופן מלא. אני נתתי דוגמה שפעם... תשמע, פשוט נגמר לי הזמן, אז נצטרך לוותר על הדוגמה, איש שאתה רצית עוד לתת. ולי לא נותר אלא, א' זה היה לי מאלף, כל הדיבורים, אז לא נותר לי אלא באמת להודות לך שבאת לאולפן מחוץ לזמן. תודה גם לכם שהייתם איתנו. עוד תוכנית של מחוץ לזמן גם בשבוע הבא. שלום רב לכם. תודה.